זמן רב הייתה שכונת חיי סלום תקועה כטריז בין השטח המוחזק על ידינו באזור הפקולטה למדעים בשוויפת לבין כוחותינו בשדה התעופה. המחבלים הבינו את ערכה של השכונה השיעית הזאת והתבצרו בה, כשם שעשו בכל דרום לבנון לפני כן. דווקא בחיי סלום הייתה אחיזתם עיקשת ביותר. תחילה ספגו כאן אנשי הפלנגות אבדות רבות, ואחר כך ניהל כאן כוח של צהל קרבות אש ללא הכרעה עם המחבלים. אתמול הגיע שעתו של הידוק המצור גם בשכונה זו. התנאים לטיהור חיי סלום נוצרו כאשר ביום ראשון כבש כוח של גולני את צפון שדה התעופה. עתה ישב צהל על מבואות השכונה כשהוא מקיף אותה מכל עבריה. רק צוואר בקבוק קטן נותר למחבלים לברוח דרכו, והם עשו זאת, לפחות מקצתם. בלילה הם ברחו, ועם בוקר נכנס כוח צהל לשכונה. אם הכוח הרגלי היה חוד החנית בטיהור חיי סלום, הרי הטנקים הוסיפו לו עוצמת אש. הדחפורים דאגו מיד לסלול דרך מוגנת על ידי סוללה, כדי לאפשר תנועה בטוחה לרכב בעקבות הכוח המטהר. המחבלים שנשארו סרבו להיכנע, והם התערבו באוכלוסייה האזרחית. היה אפוא צורך לנוע באיטיות, מרחוב לרחוב, מבית לבית, תוך הקפדה רבה שלא לפגוע באוכלוסייה האזרחית. חברנו לכוחות שלנו בשדה התעופה, נתקלנו בהתנגדות קשה. עלינו שני RPG מהצומת, נקל, ונסים לברר מה עוד. יכול להיות שזה סתם ירי של ברחנים, אבל אם לא, אז עושים כאן איגוף, מכניסים ריכוך ויפתרו את הבעיה תוך דקה, 2. המחבלים יורים וצולפים מתוך הבתים, בעיקר על הטנקים. פיצצות ה-RPG מתפוצצות מסביב, והכוח תופס מחסה. באור אחרון חבר הכוח שהיינו איתו אל אנשינו בשדה התעופה. קו המגע עם המחבלים בדרום מערב ביירות התקצר עתה בצורה ניכרת. هدف ثوراتنا أمل غاياتنا هدف ثوراتنا أنصاري لك والتاريخ يشهد علينا يوم تالف موت نموت لك رضينا أنصاري لك والتاريخ يشهد علينا يوم تالف موت نموت لك رضينا